אלירון, שמע רגע. מבקש אותה מאימה, אבל ממש שאלה קשה. טוב. דלה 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 או! יש לה וילה בסביון ומכונית עם גג פתוח. היא כוכבת בשרון, וואלק תן לה שופינג, רק לנוח. ואני אחד שבא מהדרום, אשקלון פיתוח, רוצה ילדה טובה ולא מיליון, לא צ'ק פתוח. ורד פרידמן, וולקאם דארלינג, הנה הוא נכנס. את ציפית לעורך דין והיא הגיעה. מבקש אותה מאימא, אבל ממש שאלה קשה. היו עוד 1000 לפניי, אחד כמוני לא היה. נשבע אשמור רק עליה, אתן לה חום ואהבה. היא לא המכתוב שלך, יאללה! אז עם ארנק של מייקל קורס וגם בובה של אלו קיטי, פומרניאן בוורוד, מה שרצתה אני קניתי. ואני בחור פשוט מבית טוב, רוצה אותה קלה ולא לסטוץ, כי די נמאס לי. ורד פרידמן, וולקאם דארלינג, הנה הוא נכנס. מערוף? את ציפית לעורך דין והיא הגיעה. מבקש אותה מאימא, אבל ממש שאלה קשה. היו עוד 1000 לפניי, אחד כמוני לא היה. נשבע אשמור רק עליה, אתן לה חום ואהבה. היא לא המכתוב שלך, יאללה! ואמא שלה כל הזמן היא דואגת רק לה, שואלת מתי חתונה, כבר תביא לי חתן.